שלום לכולם, אני דוד, מי שלא מכיר אותי עדיין. היום אנחנו רואים Battlefield Hardline ברקע, וזה יהיה סרטון עדכון כזה, שבו אני אספר לכם קצת על מה קורה בתקופה הקרובה, מבחינת הערוץ, מבחינת התוכן שאני מעלה, המקומות השונים שבו יעלה תוכן. אני שונא סרטוני עדכון, אני אנסה לעשות את זה כמה שיותר קצר וכמה שיותר לעניין, כדי שאתם תקבלו את כל המידע בצורה מרוכזת וחכמה ולא מפוזרת. אז נתחיל קודם כל עם העובדה שבתקופה האחרונה הרבה אנשים שאלו אותי לגבי תוכן נוסף, זאת אומרת משהו שהוא לא דייזי ולא פורסט ולא ריינבור סיקס, דברים כמו למשל ליג אוף לג'נדס. יצא לי כמה סרטונים להעלות, ואומנם זה לא היה להיט בערוץ, אבל היו אנשים שכן אהבו את זה, והם כל הזמן ממשיכים לשאול על זה, ולכן אני החלטתי שאני אעשה, נמצא לזה פתרון, שאני אצור לזה איזשהו פלטפורמה שבה כן הם יוכלו לקבל את התוכן הזה ממני, והחלטתי להתחיל לעשות סטרימים בטוויץ'. אם אתם שואלים את עצמכם איך זה בדיוק הולך לעבוד, אז בעיקרון התכנון הוא שאני סטרים בערך פעמיים בשבוע, שזה יהיה השעות וכל זה אני עוד יכריז. באחד הסרטונים אני פשוט אשים איזה 10-15 שניות בהתחלה שבהם אני מסביר לכם את זה, אבל זה לא יהיה קטע של כל יום אני מעלה סרטון כזה, היום אני עושה טוויץ' בשעה זה וזה. זאת אומרת, יהיה מערכת שעות מסודרת שבשעות האלה אני מסטרים, גם אם יהיו 5 אנשים שבאים לצפות, אני עדיין אסטרים בשביל 5 אנשים אם צריך, כי חשוב לי שאותם 5 אנשים שכן רוצים לראות את זה, יקבלו את האפשרות לראות את זה, אפילו שאין לי קהל ענק. כאילו, אני אף פעם לא עשיתי את זה בשביל הקהל, עשיתי את זה בשביל הכמה אנשים שכן רוצים, ובשביל המיעוט שאני כן מוכן להתחשב בו. אז יהיה את הסטרימים האלה שבהם אני אשחק רק League of Legends. בין משחק למשחק אני אעשה כל מיני Q&A'ים כאלה שאנשים יוכלו לשאול שאלות, וזה יהיה קצת מוזיקה גם בתוך הסטרים, ככה שזה יהיה מעניין. יהיה גם אני אשחק גם עם אנשים שאני מכיר מהקהילה של League of Legends, וככה אני חושב שזה יהיה נחמד. אנשים שירצו יוכלו ככה לשאול שאלות בסטרים. מי שלא אוהב את League of Legends גם לא חייב, כאילו אתם לא חייבים להגיע, זה בסופו של דבר זה כן לאנשים שכן מעוניינים בזה, אז קחו את זה בחשבון כשאתם מחליטים להיכנס. זה דבר אחד. הדבר השני שרציתי לדבר עליו זה המשחקים הקרובים שאני הולך לדבר עליהם. אז בימים הקרובים אני אעלה את הבטא של The Division לערוץ, כי הבטא יוצאת ממש עוד יום, יומיים, משהו כזה. אני כבר עושה אותה בפרילוד ברגע זה, ממש זה יורד אליי למחשב, ככה שבימים הקרובים יהיה לי את הגיימפליי, ואני באמת יוכל להגיד לכם מה דעתי על הבטא לפחות, והאם אני אקנה או לא אקנה את המשחק. כרגע מסתמן שאני לא הולך לקנות לפי מה שראיתי, אבל יכול להיות שאני אשחק במשחק ופתאום אני אראה וואו, כאילו הגרפיקה פה או המשחקיות פה או משהו מהדברים האלה פשוט מטורף, וזה שווה כל דולר. יכול להיות, יכול להיות, אני לא פוסל את האופציה הזאת, אבל נראה. שוב פעם, זה סרטון שיעלה בקרוב. דבר נוסף שרציתי לדבר עליו שיעלה בימים הקרובים זה ה-DayZ. לא בדיוק בימים הקרובים, אבל הוא יעלה מתישהו בחודש הקרוב, בסדר? מבחינתכם, תבנו על זה שיכול להיות שייקח חודש עד שיצא הפרק הבא. הסברתי את זה כבר לכמה אנשים באופן פרטי, אבל העניין עם DayZ זה שלוקח לי המון המון שעות משחק בשביל להשיג פרק אחד, בסדר? פרק של חצי שעה, אני צריך לשחק בערך 12 שעות, רצוף, בשביל להשיג אותו. והרבה פעמים, נגיד, אני משיג ציוד, ואז הורגים אותי, ואז אני צריך עוד פעם להשיג את הציוד הזה. בסדר, תדמיינו לעצמכם כמה זמן זה לוקח הדברים האלה. זה לא עסק פשוט בכלל, וזה לוקח זמן. אני לא רוצה להעלות לכם פרק שלם שבו אני משחק בברזינו ועושה לוט שם בתוך בתים ומשיג פחיות שימורים, כי זה לא מעניין אף אחד. בסדר? אני רוצה להראות לכם את הגיימפלי האיכותי עם האינטראקציות המיוחדות וכל הדברים המעניינים, ובשביל זה צריך זמן. בסדר? אין מה לעשות. אני לא, יש לי עבודה, יש לי חיים, אני צריך, אתם יודעים, יש לי דברים לעשות חוץ מלהכין את הסרטוני דייזי האלה, אז אתם צריכים להבין שיכול שזה ייקח זמן, וזהו. זה ייקח זמן, אבל זה יעלה. בסדר? לא הפסקתי להעלות את זה. לגבי פורסט, זה משהו שהרבה יותר פשוט בשבילי להעלות, כי זה משחק סינגל פלייר, והאינטראקציות שהן הרבה יותר פשוטות, זה בעצם כל הזמן לגלות דברים חדשים בתוך המשחק. הסיפור שם הוא גם סיפור טיפה שונה ממה שאני מספר בדייזי, ככה שזה שני הרפתקאות שונות לגמרי בתחום הזה, כך שרציתי שתדעו את זה.
דייזי זה סיפור אחר לגמרי, זה משחק שהוא מולטיפלייר, ופורס זה משחק שהוא לא מולטיפלייר. יש שם אפשרות של קורפ, אבל אני לא אשתמש בו. אני אשחק את המשחק הזה סולו, כי הרבה יותר קל לי לספר שם סיפור, מה גם שהמשחק הרבה יותר זורם והרבה יותר נראה טוב, והגרפיקה, כאילו הכל שם נראה יותר טוב ומשוחק יותר טוב, המשחקיות שם יותר טובה מאשר בדייזי. הרבה יותר נהנה לשחק בו, והרבה יותר פשוט לי להשיג בשבילכם את הגיימפלי ולערוך אותו, ואני הרבה יותר נהנה מזה. אז קחו בחשבון שפורס זה יהיה דבר שיעלה יותר ויותר בתקופה הקרובה. בנוסף לזה, משחקים אחרים שאני ככה מתכנן לגעת בהם, אולי Far Cry Primal, אולי. ראיתי כבר כמה דברים לגבי המשחק הזה, שיש שם כל מיני LTV וזה, שאפשר לרכב על ממוטות. כאילו, אהבתי את הרעיון של ממוטות, אבל ברגע שהכניסו את העניין שאפשר לרכב עליהם, ואפשר לאלף כל מיני טיגריסים ודובים, כאילו, בוא נהיה כנים עם עצמנו, אף אחד בהיסטוריה של היקום הזה לא אילף דובים, אז בגלל זה אני לא אוהב את המשחק הזה, כבר מעכשיו, אבל נראה, יכול להיות שזה יהיה מספיק נסבל בשביל שאני כן אקנה אותו וכן אשחק בו. נכון לעכשיו, אני גם לא רואה אותס מיקון את המשחק הזה. מה שאני כן קצת בהייפ לגביו, ואני גם כן קצת מפחד להיות בהייפ לגביו, זה Ghost Recon Wildlands, שזה משחק שהוא יחסית טוב, נראה ככה מהצד. משחק עולם פתוח, קורופ, יש פה את כל הסימנים המבטיחים של משחק טוב שאפשר לעשות עליו סדרה משובחת. אבל אתם יודעים איך זה קורה, זה כבר לא פעם ראשונה שבה אני מדבר על משחק בצורה של הייפ, ואז אני אומר לכם סליחה, אבל ראיתי משהו שאני לא אוהב, עשו דאונגרייד לגרפיקס או משהו כזה, יש כל מיני דברים שיכולים לקרות עד שהמשחק יצא, שיגרמו לי להחליט שאני לא רוצה לשחק בו. אז קחו את זה בחשבון. אז לסיכום, אני פשוט אגיד לכם את הימים שבהם אני הולך לעשות את הסטרימים. זה הולך להיות יום שבת בערב בשעה 8, ויום שלישי בשעה 4, נקבע את שעה 4. אם יהיו שינויים, אני אעדכן אתכם בתחילתו של סרטון מסוים שאני אעשה. יכול להיות אפילו, נגיד אתם תיכנסו לסרטון דייזי, אז יכול להיות שבהתחלה יהיה איזה 10 שניות שבהם אני מודיע לכם את ההודעה ואז מתחיל הסרטון, בסדר? אז אין לכם מה להיבהל, זה השעות, זה יהיה גם בתיאור של הסרטון ככה שאתם תדעו. זהו, זה הסרטון של היום, מקווה שככה הסברתי לכם הכל, שקיבלתם את המידע שרציתם, שיהיה לכם המשך יום טוב, יאללה ביי.